עם תודה. תודה רבה. תודה רבה, ערב. תודה. נושא אחר לגמרי עכשיו, הצעת חוק חדשה, היא מבקשת לאסור על בתי תפילה להשתמש במערכות כריזה. זה בעיקר בבתי תפילה מוסלמים, במסגדים. מוקדם יותר, אנחנו שוחחנו עם יוזם ההצעה, חבר הכנסת מוטי יוגב מהבית היהודי, ועם הדוקטור פאבט אבו ראס, שהוא מנכ"ל קרן אברהם. הנה הרעיון. חבר הכנסת מוטי יוגב מהבית היהודי, מגיש הצעת החוק, שלום. שלום וברכה. ואיתנו כאן באולפן גם הדוקטור טאבט אבו ראס, שהוא מנכ"ל משותף של קרן אברהם. שלום. חבר הכנסת יוגב, השאלה המתבקשת היא למה בעצם צריך לחוקק חוק, כשיש כבר חוק מפגעי רעש, והוא יכול לפתור בעיה. שאלה מצוינת, אבל זו עובדה שהדברים לא נאכפו, וגם מי שהיום שר לביטחון פנים, השר גלעד ארדן, ביותו השר לאיכות הסביבה, סבר אותו דבר, ובתוך חוק למניעת נפגעים, כפי הנראה יש צורך בדגש, משום שהדבר הזה גם לא נאכף, גם לא פורש, והגיעה אל הדוגמה שהיא קריאת המסגדים בעיקר בלפנות בוקר, ולשם אנחנו מכוונים, לשם קיבלנו את עשרות התלונות במשך השנים שאני בכנסת, כולל בקדנציה הקודמת, עם מערים מעורבות, עם יישובים סמוכי מסגדים, שהרמקול של 4 בבוקר מדיר שינה מעיניהם של אנשים, עושה אותם עייפים במהלך יום העבודה, ואין סיבה והצדקה מיוחדת שאם התקדמנו לטכנולוגיה של רמקולים כדי לקרוא למתפללים, ואנחנו בעד התפילה ובעד הפולחן ולא נגדו, שלא ישתמשו בטכנולוגיות חדשות יותר, אם באפליקציה של פלאפון או אם בשעון מעורר, ויקראו לכל המתפללים, גם בלי להדיר את שנתם של כל השכנים. דוקטור סאבט אבו ראס, השתכנעת שזו הסיבה? בעצם חבר הכנסת מוטי יוגב דואג לשנתם התקינה של האנשים בערים מעורבות? לא, לא השתכנעתי, דווקא הוא מסגיר את עצמו בדבר הזה, אז יש חוק נפגעי רעש ואפשר ליישם אותו, ויש כל כך הרבה מקרים אחרים שפוגעים גם כן בלא דתיים. הנה, קחו למשל נושא של תחבורה ציבורית בשבת, שבטח מוטי יוגב וחבריו מאוד דואגים שלא תהיה תחבורה בשבת, אוקיי? אבל בואו נגיד שמוטי יוגב מנסה בעצם להשתיק את המואזין, להשתיק אותו. אם יש בעיה של רעש, אפשר לפתור את זה בדיאלוג. למה צריך חוק בשביל זה? אבל מתברר שקודם כל יש טענה שכל פעם הווליום הולך ועולה, שהרבה פעמים משתמשים בעצם במואזין כאיזשהו כלי, שלפעמים בכוונה שמים אפילו קרוזים, שהם לאו דווקא על מסגדים, אלא בכל מיני בתים, כדי דווקא להפריע, ולפעמים אפילו המואזין משמש כהסתה. אין שום סיבה להפריע, ואני לא חושב שזה נכון. יש תפילה, התפילה הזאת והכרזה הזאת הייתה קיימת עוד לפני הקמת מדינת ישראל. זה חלק מהפולחן, חלק מהדת האסלאמית. וזה לא נכון שהווליום הולך ועולה? לא, אין דבר כזה. זה ממש 2-3 דקות. בכל מקרה, אם יש בעיה, בואו נדבר על זה. אז חבר הכנסת יוגב, אתה מוכן לדיאלוג? אגב, יש הרבה מאוד יהודים לאומיים שדווקא צליל המואזין מחזק אותם במובן הזה שהוא מזכיר להם שיש תפילת מנחה. אתה מדבר אומנם לפנות בוקר, אז הוא מזמין אותם לשחרית, הוא אומר להם שאלוהים גדול, ואני לא אומר את זה בציניות, אני באמת שומע את זה מהשם. אני אומר לך שלושה דברים. זה שאלוהים גדול, אמרנו עוד הרבה לפני העולם האסלאמי, אמרנו השם הוא אלוקים, ואנחנו שמחים בקריאה על אלוהו אכבר, שתי הדתות הן מאמינות באל אחד. הדבר השני, אנחנו לא נגד האמונה, רמקולים לא היו לפני כמאה שנה, והיום ברוך השם יש התקדמות טכנולוגית שמאפשרת גם דבר אחר. למה צריך לחוק? רגע, ואומר לגבי הדיאלוג. הדיאלוג, אנחנו מאוד בעד הדיאלוג. למשל, אין סיבה שימשיכו בקריזה לאורך כל היום, אבל אותה קריזה של לפנות בוקר שמהירה באמת ומדירה שינה מעיניהם של אנשים, עליה אפשר לדבר, עליה אפשר לדון. לא כל ההמונים נוערים על המסגדים. אתה יודע מה? שבעיד אל פיטר, בעיד אל אדחה, אפשר גם זה לקבל, כפי שבימים ספורים של סליחות, גם יהודים מתפללים בחצות הלילה. אבל כל השנה, יום-יום, בשגרת היום, אין לכך הצדקה שיעירו את כל הכפר, שיעירו את כל העיר. קיבלנו גם פניות ממוסלמים, שאמרו לנו אתם צודקים. אין סיבה לכך שבמאה ה-20... בבקשה, הנה, מציע לך מוטי יוגב, בואו בדיאלוג. השאלה מה אתם מוכנים לעשות לקראת... אין בעיה בקריאה של אחר הצהריים, היא לא פוגעת בשעון אוקיי, היום. אז אני מציע לך, חבר הכנסת יוגב, בואו נאמץ את המודל שקיים ביפו. הלו היה דיאלוג ביפו, ויהודים וערבים חיים עם זה טוב, מצאו את הפתרון הנכון לדבר המודל? הזה. שבקריאה המואזין, בשעות הבוקר, רק בשעות הבוקר,
מנמיכים את הווליום, וכולם חיים, שבט אחים גם יחד. בשמחה. אז הנה, אבל שואל חבר הכנסת יוגב שבלוד אנשים מגיעים ומתלוננים אליו שזה הולך ועולה, לא הולך. השאלה שלי, למה חוק? חוק בא לכפות דבר כזה, חוק זה יביא למתח בקהילות שחיות ביחד בערים המעורבות. בואו נשים את החוק הצידה, אני ממש קורא לממשלה לא לאמץ חוק כזה. אז מה, החוק הזה עירוני, תקנה, הרי חבר הכנסת... אומר לך שאנחנו אמרנו גם לשרים, שנהיה מוכנים לכל הליך של פשרה, של דיאלוג בתוך החוק, על מנת שלא לפגוע בשנתם של אנשים, והפתרון שלך הוא פתרון מסוין, אומר לך אהלן וסהלן. יפה. אהלן וסהלן שנגיע בתוך זה לכך שרק המואזין של שעות הבוקר יהיה בו דציבלים מסוימים, או ייקבעו בו כללים מסוימים. יפה, אז בואו נשים את החוק הצידה, ובואו נפתח בדיאלוג. אין צורך בחקיקה. אבל טוען חבר הכנסת יוגב, שבעצם גם כשיש את החוק למניעת מפגעי רעש, עדיין זה לא... אי אפשר לאכוף את זה, וזה לא נאכף, והמשטרה... זה נאכף ביפו, וזה קיים ביפו. בואו תסתכלו. בואו, אני מזמין אותך לבקר ביפו, ותראה שזה קיים. אגב, חבר הכנסת יוגב, למה שזה פתאום ייאכף? אז תעשו חוק, וגם זה לא ייאכף. מה ישתנה? יש. לעתים יש צורך להדגיש דבר מסוים שלא מצליחים, וקיבלנו גם מהמשרד לביטחון פנים, זו עובדה שחברי, השר, חבר הכנסת גלעד ארדן, ניסה כשר לאיכות הסביבה לאכוף, ושר לביטחון פנים, השר אורנוביץ', אמר לו שלא מצליחים, אם בגלל הקושי שלא לפגוע בדתות, ולא התכוונו לפגוע בדתות, ולא התכוונו לפגוע במקום של המאמינים. אז מה, אדרבה, מה ישתנה? ישתנה שכאשר אתה מכתיב דבר מסוים וקובע שהוא כרגע דבר שיש צורך לאכוף אותו, אזי הוא מקבל תוקף יותר חזק, ואז אפשר להגיע להסכמות, אפשר שלא להעביר אותו לא בקריאה שנייה ולא בקריאה שלישית, עד שבין הקריאה האטומית והראשונה מקבלים יחד את ההסכמות, מביאים את זה כדי הסכמות, ואז יש סיכוי כלשהו שזה גם יאכף ויתקיים, ויעזור לאנשים פשוט, מי שרוצה לקום, יקום, מי שרוצה לישון, יישן, חבר הכנסת יוגב, ולא יפגע זה בזה. אני אומר לך, זה עניין מאוד רגיש, לא אתה יודע, מהדת שלך גם כן, שבענייני דת, עניין מאוד מאוד רגיש, למה ללכת בדרך של חקיקה? בוא נפתח בדיאלוג, אני אומר לך, אפשר לפתור את הסוגיה הזאת של קריאת המואזין בבוקר, אבל אל תפגע, אל תפגע את הדת בדת הסלאם. אז מתווה יש, הוויכוח, אבל אם חוק לא יימשך כנראה, תודה רבה לך.